ברוכים הבאים לפרק הראשון בקורס ניהול זמן. בפרק הזה אנו ראשית כל נבין ונגדיר מהו זמן, מה הטעויות הבסיסיות שאנשים עושים בנוגע לזמן שלהם, מדוע קשה לנו כל כך לשלוט ולנהל את הזמן שלנו, ובמיוחד בעידן המודרני שאנו חיים בו כיום. אני גם אעשה לכם הכירות עם מודל ניהול הזמן, שבאמצעותו תוכלו לקבל סוף סוף שליטה במשאב הכל כך יקר הזה בזמן שלכם. בעברי עבדתי כתשע שנים בחברת אינטל. מילאתי שם שורה של תפקידים, בעיקר תפקידים ניהוליים בכירים. אני זוכר שבתחילת עבודתי בחברה, הופתעתי לגלות כי אין בחברה מזכירות. יש למנהלים הבכירים ביותר עוזרות אישיות, אבל מרבית המנהלים, כשזה נוגע לזמן שלהם וליומן שלהם, הם מנהלים אותו בעצמם, ללא מישהו חיצוני שיעשה זאת עבורם. וכששאלתי את אחד המנהלים, איך אתה מסתדר בלי מזכירה? הוא ענה לי שהוא לא ייתן לאף אחד לנהל בשבילו את הזמן, כי זה המשאב הכ וכשאנחנו חושבים על כך, אני בטוח שגם אתם מבינים עד כמה הגישה הזו נכונה וחשובה. זמן הוא הדבר היקר ביותר שיש לנו. אסור לנו להתייחס אליו בקלות ראש, ולמרות זאת, מרבית האנשים אינם מבינים זאת ומבזבזים את הזמן שלהם ללא הרף. זה לאו דווקא קורה באופן מכוון, הם פשוט אינם מודעים לכך שהם מבזבזים את הזמן שלהם. הרבה פעמים אנו פשוט רגילים לעשות דברים מסוימים, מבלי לבחון האם בכלל עדיין צריך לעשות אותם, או האם אני צריך לעשות אותם, או האם צריך לעשות אותם עכשיו. אני אתן לכם דוגמה קטנה לכך, ואנחנו נרחיב על כך גם כמובן בפרקים הבאים. אני כרגע מצלם עבורכם את הקורס הזה. פיניתי לשם כך את הזמן שלי, ואני עומד כרגע מול המצלמה. תארו לכם שהטלפון הנייד שלי כרגע היה מצלצל, והייתי בוחר עכשיו לענות לשיחה הזאת, הייתי מתחיל לדבר. מה היה קורה אז? מה שבפועל היה קורה, הוא שבחרתי, אולי אפילו לא באופן מודע, אבל בחרתי לענות לטלפון, ובכך השפעתי על סדר העדיפויות שלי. כלומר החלטתי בעצם שזה שאני עונה לטלפון, הטלפון חשוב יותר מהצילומים כרגע, ומהרגע שעניתי לשיחה התחלתי לבזבז את הזמן ששריינתי לצורך הצילומים. ולכן גם ייתכן מצב שלא אספיק לצלם את כל הקורס שתכננתי, ואז גם המשימה הזאת של השלמת הקורס תדחה עוד יותר ולא תסתיים במועד שתכננתי, שציפיתי לו וגם שהתחייבתי עליו כלפי אנשים אחרים. האם הסיטואציה הזאת מוכרת לכם? כך זה קורה לנו כל הזמן, שאנו עושים דברים בצורה אוטומטית לחלוטין, או מתוך הרגל, ומבזבזים את הזמן שלנו לריק. אחת הטעויות הנפוצות בנוגע לניהול זמן, הוא בעצם כך שקוראים לזה ניהול זמן. זמן אי אפשר לנהל. לכל היותר אנחנו יכולים לנהל משימות בזמן, אבל את הזמן עצמו אי אפשר ממש לנהל. הזמן עובר, הוא לא מחכה לנו, הוא לא שואל את דעתנו, הוא פשוט עובר. אנשים מנסים לנהל את הזמן. בעוד שהם בעצם צריכים לנהל את עצמם בזמן. אף אחד לא באמת יכול לנהל את הזמן, אלא רק את עצמו. יש הרבה דברים שניתן להחליף אותם, לקוחות, עובדים, כסף, מוצרים, אבל את הזמן לא ניתן להחליף, הוא פשוט עובר. טעות נוספת היא שאנשים חושבים שלוקח זמן כדי לנהל את הזמן. לתכנן, לתעדף, לעקוב, זה אכן דורש זמן, אבל אלו הן בדיוק הפעילויות שיגרמו לכך שאנו נתנהל הרבה יותר טוב בזמן. שנהיה יותר אפקטיביים ונפיק יותר תפוקות בזמן שלנו. מי שאומר לעצמו שפשוט אין לו זמן להטמיע את הכלים והגישה שאלמד אתכם בקורס הזה, למעשה גוזר על עצמו מצב שבו הוא לעולמים ימשיך להתנהל כפי שהוא מתנהל היום, כאשר הוא לא באמת שולט בזמן שלו. שליטה בזמן דורשת משמעת עצמית, מחויבות עצמית, לי ולמילה שלי. כלומר, לעשות את מה שאמרתי שאעשה. מתי שאמרתי שאעשה זאת? מרבית האנשים אינם מתייחסים באופן רציני להתחייבויות שלהם, או אפילו למילה שלהם. אפילו לא למילה שלהם כלפי עצמם. אם אתם מחויבים כלפי עצמכם, הבינו למעשה שניהול זמן אומר ניהול עצמי. איך אני מנהל את עצמי, ועד כמה אני בשליטה על החיים שלי ועל הזמן שלי.